תודה שחזרתם אלינו. בעולם הרשלנות הרפואית ישנן מספר קטגוריות. אחת מהן היא איחור באבחון מחלות. מה המשמעות של איחור בהבחנה וכיצד ניתן לטבוע בגינה? שלום לעורך דין רן שפירא, עוסק ברשלנות רפואית, אלמוג שפירא, משרד עורכי דין. שלום. שלום רן. אז מה זה איחור בהבחנה רפואית שבגללה אנחנו יכולים לטבוע? צריך להפריד בין רשלנות, נקרא לה רגילה לצורך העניין של, לדוגמה, אדם נכנס לניתוח והרופא פוגע לו בעצב. זאת אומרת, כתוצאה מרשלנות נגרם נזק ישיר. אין מחלוקת מהי הרשלנות, אין מחלוקת מהו הנזק. יש לפעמים מקרים כגון איחור באבחון מחלות. מה זאת אומרת? הרשלנות הוא בזה שלא אבחנו את המחלה בזמן. זאת אומרת, אתה לא יכול לבוא ולומר לצוות הרפואי, אתם גרמתם למחלה. הם לא גרמו למחלה. המחלה הייתה, הם פשוט לא הבחנו אותה. לא הבחנו אותה במועד, ולכן הנזק הזה הוא נזק שונה, והרשלנות היא גם רשלנות שונה, שכן היא מתייחסת לדלטה, לאותה דלטה שהפסיד המטופל, ולאו דווקא לנזק הכולל. יש לנו יותר ויותר מחלות ברפואה שבהם שם הסיפור זה אבחון מוקדם. זה הרבה מאוד סרטנים, אבל לא רק סרטנים. אבחנת מוקדם, הצלת את החולה. אבחנת מאוחר, לעתים קרובות כבר מאוחר מדי. נכון. בייחוד במחלת הסרטן, מן הסתם הנושא הזה עולה והופך להיות שכיח, כי הפרוגנוזה והזמן הם בדרך כלל עניינים חופפים, ולכן אנחנו מאוד מאוד שמים לב לדיוקים בתלונות של חולל מול מה נעשה בפועל. איך אתם יכולים להוכיח שעצם הרשלנות היא זו שגרמה לנזק ולא המחלה עצמה? שאלה מצוינת. כמובן. תשמע, זה כמובן. תראה, להוכיח, אי אפשר אף פעם להוכיח בוודאות. בבית משפט אתה צריך להוכיח משפט אזרחי מעל 50%. איך אני יכול להוכיח? אני מראה את התלונות של המטופל, אני מציג מומחה שבא ואומר, לו הוא היה מקבל טיפול נכון באותו המועד, הייתה מובחנת המחלה באותו המועד, היה מתחיל טיפול, סיכויים מאוד גבוהים שהפרוגנוזה הייתה הרבה יותר טובה. ולכן כך מוכיחים בעצם את העניין. איך בעצם קובעים את הפיצוי? זאת אומרת, נאמר שבית המשפט השתכנע. לפי איך אתה בא להעריך דבר כזה, כמו למשל מחלת סרטן, לפעמים אפילו את ההבדל בין חיים ומוות, איך נותנים בסופו של דבר ערך בשקלים? הלכת בית המשפט העליון לאחרונה בנושא הזה פסקה, שזה נתון חשוב, שככל ואתה מוכיח כתביעה שסיכויי החלמה נפגעו בלמעלה מ-50%, אתה תקבל פיצוי מלא כאילו נגרם נזק מלא. זאת אומרת, אם אני מוכיח שנפגעו לי סיכוי החלמה למעלה מ-50%, אני אקבל פיצוי למעשה כאילו גרמת לי למחלה. כן, ממש טוב. ככה. כן. שתגיד, נגיד שמישהו חושד שנעשה את זה איחור בהבחנה, איך הוא יכול לברר את זה? איך הוא יכול לבדוק אם זה אכן כך? תראה, הדרך היחידה היא למעשה לאסוף את רשומה רפואה מלאה, לעבור על הביקורים, לראות את התלונות, ולראות האם יש איזה תלונות שיכלו והיו צריכות להכווין את הרופא לביצוע בדיקות. זה מדגל אדום שהרופא עומד, אם יש לך את זה, אז אני אשלח אותך עכשיו לבדיקה. שרופא סביר היה מבצע בדיקה ומגלה למעשה את המחלה באותו המועד. אבל זה לא החולה עושה, את זה אתם עושים, כרופא דין. נכון. זאת אומרת, כל מי שצופה בנו עכשיו, או יש לו קרוב משפחה שחושב שנעשה לו עוול, והתאחר לו האבחון הרפואי, ולכן התקפחו חייו או התקצרו חייו, צריך באופן עקרוני לקחת את כל התיק הרפואי ולפנות לאיש מקצוע. באופן עקרוני וגם באופן פרקטי, לאו דווקא לקחת את התיק הרפואי, מכיוון שעדיף שעורך הדין שהוא פונה אליו יאסוף את התיק הרפואי ולא הוא, אבל ככה אפשר לבדוק את זה במקצועיות, וכמובן לממש את כל הזכויות שלו. עורך דין שפירא, תודה רבה לך. תודה רבה, ושנהיה בריאים. רק נהיה בריאים.